אותי, אולי שערה, או מטוס גדול, או סוף העולם. אחרי זה הגיע פיצוץ. בתים הפכו לחורים באדמה. אחד הפגזים שלהם נפל לא רחוק מכאן. יצאתי לקרוא לחפש את סעיד. כשיצאתי, ים של אנשים סחף אותי לכיוון הנמל. צעקתי עד שכבר לא היה לי קול, הרגשתי כאילו חונקים אותי. פתאום ראיתי את סעיד, שם, בנמל. אחרי זה הגיע איזה אנגלי אחד ודחף אותנו לזירה. אנשים צפו שם, ילדים. הפגזים המשיכו ליפול מסביב. הגענו לביירות בחושך. הלכנו לאחד החיילים הלבנונים והתחתנו. בבקשה, בלשון אללה, התינוק שלנו נשאר בחיפה. חייבים לחזור. אמר לנו, אי אפשר לחזור. יש מלחמה. אבל עוד מעט היהודים יפסידו. ואז הכל יהיה בסדר. מצאתי אותו. בחדר הילדים, למעלה. עטוף בסוודר של חייל. נופצ'יק, האיש לא התכוון להפחיד אותך. הוא איש טוב. אבל המלחמה שיגעה אותו. הנה אתה צוחק. בטח שאתה צוחק, תינוק מתוק. איפה ההורים שלך? תינוק מתוק. קודם ניסינו לברר של מי הילד. בשכונה שאלנו, את הערבים בשוק שאלנו. אולי פחדו להגיד, אני לא יודעת. כמה שנים אחר כך נסענו לאיזה עורך דין נוצרי בירושלים, שעזר במקרים כאלה. שאל אותנו, מתי עזבו ההורים? לא ידענו. מה שם המשפחה? לא ידענו. מתי עזבו? לאן? למה? באמצע הפגישה אמרנו תודה ויצאנו. ספרי עוד. על מה? על הילד שלי. אין טעם לדבר. סתם יכאיב לך. וגם לי. שב בשקט ונחכה לדוב. חלדון. את תקראי לו חלדון, אני אקרא לו דוב עליה. נראה למי יענה, כן? הוא גבוה או נמוך? מה הוא אוהב לאכול? איך הוא? ילד בריא? יש לו את העיניים שלי? איך את? הוא בכה התינוק שלי? כמה זמן הוא בכה עד שהחיילים הגיעו? אני לא יודעת כמה זמן בכה. החיילים, מתי הם... לא יודעת. הוא בכה בחושך או שהיה עוד קצת... אני לא יודעת, ספיה. כלום את לא יודעת? הוא בכה הרבה, בסדר? הוא בכה הרבה. הוא בכה אצל החיילים, הוא בכה אצל ארצי הפקיד עלייה, הוא בכה אצל פרויקט ורק אצלי. סוף סוף לאט לאט הפסיק לבכות. להסתכל עליי בעיניים הגדולות החומות שלו. ואני הרגשתי שזה סימן. למה סימן? זה ציפה לי. היה רעב. עוד שנייה היה אוכל את פרויקט. היה לך חלב? מצאנו מיינקת. יהודי? מה זה חשוב? לא חשוב. דבר נורא לאבד ילד. מצטערת. על מה? רציתי שהפגישה בינינו תהיה... אין מה להגיד. המילים חלשות מדי. אבא שלי אומר שהשמש תבריח אתכם. יום אחד תזרח השמש ואתם כבר לא תהיו. הוא טועה. כן? קנינו משקפי שמש. למה לפה? למה לא לאמריקה? לאוסטרליה? להודו? לשם? למה? מה חשוב למה? מה עוזר למה? לא רצו אותנו, לא באמריקה, ולא באוסטרליה, ולא בהודו.
גם אנחנו לא רצינו. קטנים וחלשים לא שואלים. זה נכון מה שהאיש הזה אמר? חלדון היה הגיבור של היהודים? כן? נפצע? לא, הוא לא נפצע. חזר בשריטה, תודה לאל. ספרי לי, בבקשה. ספרי לי, אני יודעת כמה שזה קשה, כמה שזה פשוט בלתי נסבל, אבל אני צריכה לדעת, להבין. מה את רוצה לדעת? איך עזבת ככה את דוב חלדון בהריסה שלו, ככה לבד, רעב, בלי אוכל, ואיך לא חזר? איך אפשר? איך? ככה. הפחד. גם אלוהים פחדן. כולם רצו עם תינוקות בידיים, זרקו אותם מיד ליד כמו סמרטוטים. רק אני רציתי שיישן. כל כך שמחתי שסוף סוף נרדם, הוא גמר לאכול. אבל הפחד, אללה ילענו, הפחד סוחף אותך כמו הים ולא מחזיר אותך מת. בסופי שבוע יבוא לבקר אתכם. מה? צריך לשאול אותו, הוא כבר לא תינוק בהריסה. אי אפשר דבר כזה. סעיד לא יסכים. למה? יפחדו ממנו בכפר. זה מסובך. אצלנו החיים הם אחרים. זה מסובך יותר וזה פשוט יותר. יחשבו מרגן של המשטרה שלכם. אז תבואו לבקר אתם כשתוכלו. עוד מעט יסגרו את הגבול. אז אעבור לגור בירושלים, לידכם. מה יש? והבית? איזה בית? הבית הזה שלנו. מה איתו? אני אמכור את הבית. אסור למכור. יהרסו את הבית ולילדים שלי לא יהיה לאן לחזור. לחזור? מה פירוש? לאן לחזור? אין מה להגיד, המילים באמת חלשות מדי. תראי לבעלך, אצלו לפחות השנאה גלויה.